פאק, אין לי מדקיט, יש לי רק בנדג'ז. תתחיל לחבוש. הורידו אותי מאחורה, מאחורה טל, באבן, בכיוון 150 כזה. כאן, כאן, בשמאל, שמאל, שמאל, שמאל שלך, שמאל, זה, האבן הזאת. עכשיו, הנה, הוא רואה. תיזהר, חבר שלו בטוח שם. ימין, ימין, ימין. הנה. טוב, טוב. לך תוריד את ההוא שמאחורי האבן, תהרוג אותו סופית. יש שם עוד אחד אבל. תוריד, תוריד אותו, תוריד אותו, אני לא רוצה... זונה הזה. הרגת אותו? כן. יופי. יש עוד אחד אבל. כן, כן, יש פה עוד מישהו. הנה הוא, הנה הוא, שמאל, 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 מעל יד העץ, שמאלה! מה אתה עושה? וואו! גבר על! יאללה, תעשה להם לוטינג זריז, זריז אחי! שכב!